הוא שומר על הספר, זה פה. זה יכול להיות גם שבעצם וגם פה. זאת אומרת, שומר ושלאשתך שייכות. לטוח בעדים עכשיו אפשר לדבר או אי אפשר לדבר? נשיא התאחדות התעשיינים שרגא ברוש קורא לראש הממשלה למנות כבר כעת ממלא מקום לשר האוצר כדי לפעול להפחתת הרגולציה. ברוש אמר לכתבנו לענייני תעשייה דן ביאלסקי כי אינו מתנגד להעלאת שכר המינימום ל5,000 שקלים. האישה הכי יפה, את האישה הכי טובה, בת ונתת לי אהבה, שמשמיים נשלחה, את היחידה שמבינה, ממי ממי את כל סודות הנשמה, את היחידה שמבינה, ממי ממי את כל סודות הנשמה. הסתכלת לתוך העיניי, איך השתנו להם חיי. יום אחד מה עשיתי? אמרתי לאיזה מי שהביא לך אוכל מארומה, אל תאכלי. הלכתי, אני עשיתי שקשוקה בעצמי עשיתי. הלכתי לארומה, לקחתי את השקיות, הניילונים, את הכל. היא יושבת באוכל ואומרת, איך כמו השקשוקה של ארומה? הבנת? הנה פה הקלטתי, אתם רואים? פה זה מהאח הגדול. ביז'ו, פה. זה האולפן שלו. פה הקלטתי. אתה רואה מהאח הגדול. לא רואה בדבוס, אתה רואה דבוס? באים אנשים, מה זה קול? פגז. הוא אומר, כל מקום שבא תורקים את הדלת. אף אחד לא רוצה לשמוע אותו. כי אם זה היה פשוט, כולם היו זמרים, שחקנים, ציירים. אפילו היה גולן שהוא זמר בעיניי גדול, איך הוא התפרסם? שאתניק לקח אותו תחת חסותו. שנייה וחמש. אוקיי. בלילות, כשראיתי לבדי, ולא הייתי איתי לדעת מה קורה בתוך ליבי, קחי אותי אז בואי אהובה ולהתחבר, חפי אותי חזק ונתגבר, נשכח את כל מה שעלינו אומר, מבריח לך הכל יסתדר. ברגע נחטפו כל הגיליונות של שרלי עבדות, 3 מיליון במספר בעולם המוסלמי מגנים את השימוש בנביא מוחמד.
הפסד נוסף לדיוויד בלאט, שישי ברציפות, ואירוע אחד מהמשחק הלילה, פה כוכב הקבוצה לברון ג'יימס דוחף. מה עומד מאחורי מבחן הבמה הזה? עמוד הפייסבוק 5 עם רפי רשף כאן עד 6, מיד אחרי עדכון החדשות. מה קורה בתוך ליבי, קחי אותי ותראי איך שאני מתמלא מגעגוע שרגע לא עוזב אותי. תמיד אהבתי לשיר, אהבתי בעיקר את המוזיקה המזרחית, המוזיקה האוריינטלית, נרשמתי לכוכב הבא, תוכנית אודישן, עוד חודשיים, בעזרת השם. ונקווה שנגיע לקיסריה ונעשה את ההפקה הראשונה. אמא של יון נרקיס לא האמינה שהוא יהיה זמר, והוא זמר גדול. אמא של דודו אהרון, אבא שלו, הוא היה עובד בהום סנטר, לא האמין שהוא יהיה זמר. הוא אמר לך תבוא בהום סנטר, והנה הוא זמר גדול. אז להפך, זה מחזק אותי שלא מאמינה, כי דווקא אני, הכל כנגד כל הסיכויים. כאשר יענונו, כן נפרוץ ונתרבה. הנה, תהיה זמר. זה הבר מצווה שלי, אתם רואים? אני, אמא שלי, אחותי. הנה אני. איזה ילד היית? ילד שקט, ילד טוב, לא רב, לא משתולל. אין לך תמונה עם אבא שלך? לא. אין לי אפילו תמונה. גל בר מצווה. בתור ילד הבנתי שההורים לא מסתדרים, אז מתגרשים. תראי, בהתחלה הוא היה בא לבקר פעם בחודש, אחרי זה כבר הוא הפסיק לבוא לבקר. וגם ההורים שהתגרשו שהייתי בגיל 12, אני אפילו לא יודע איפה הוא גר. פעם ראיתי אותו ברחוב, מזמן. מה התרגשתי והתחבקתי איתו, אמרתי לו, אבא, אני אוהב אותך, והכל בסדר, והכל. נכון שזה קשה, אבל אתה מתרגל, בחיים הכל זה עניין של הרגלים. שלום, מה קורה? מה העניינים? היום הגדול הגיע. בשעה טובה מוצלחת, עוברים אתכם. הולך לגמרי. ש3 מיליון במספר. זה מדהים שאתה רואה את זה את עצמך מהצד שלך.
אף פעם לא ראיתי את עצמי, פעם ראשונה ראיתי את עצמי. זה הפתעתם אותי, אין מה להגיד. מה אתה אומר על החלום שלך כזמר? אתה חושב שזה יקרה מתישהו? תראי, הכל יכול להיות. אמיתי, אם מאמינים במשהו, באמת מאמינים על זה אמיתי. אם אתה לא באמת מאמין, אז זה לא יקרה. אם אתה באמת מאמין, אז... מה רגש אותך? את לא תאמין, דווקא הקטע שמישהו אמרתי, לא תהיה זמר. זה מה שרגש אותי, נזכרתי בכל אלה, ליאור נרקיס ודודו אהרון, כל הגדולים, שאף אחד לא האמין, ולא נתנו להם סיכוי. רוצה לדעת מה אנחנו חושבות על הסרט? ראינו אדם בגיל די מבוגר, חי חיים די בודדים, חולם להפוך יום אחד להיות לזמר, אבל בתוך תוכו הוא יודע שזה לא יקרה. אבל חכי, לאט לאט. החלום שעושים לך סרט זה כבר חלום. עברנו איתך תהליך די ארוך, כאילו בכל התהליך הזה ראינו אותך בהרבה מקומות, ראינו אותך מדבר ומבטא את עצמך, אבל לא ראינו אותך באמת כאילו עושה משהו שמראה שהגשמת את זה שלך. נכון, כי זה קשה, כי זה לאט לאט, זה ככה זה. זה לאט לאט. תראה, אני פגש עוד כמה שנים, אי אפשר לדעת איפה אני אהיה. בעצם כרגע כאילו שמנו מולך מראה של עצמך. נכון, צודקת. יש משהו שלא אהבת בדמות שראית? הכי אמיתי. אני אהבתי הכל. כי זה אני אמיתי, אני לא צבוע, לא מנסה להפות את הדברים והכל. אם ישקני מנשיקות פי ומה יגיד לי, על כן מכל העלמות שר שירים הוא לי. אם חבצלת השרון לעמקים קוראת לי, אם ישמחוני באשישות אל שדי שמור לי. שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בטעם, שיר השירים בשעשועים, די לילה שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בטעם, שיר השירים בשעשועים, די לילה. מאז שנפגשנו היה לי ברור שזו התחלה מתוקה של סיפור. מרגע לרגע הבנתי יותר שכאן זה התחיל ולא ייגמר. רוצה להגיד לך כדאי שתדעי, אני בעננים שאת לצידי, וגם ברגעים שאני